בוקר טוב, הקליפ הזה הוא בשבילכם. הנה המיץ שהכנתי הבוקר, אני עוד רגע הולכת לשתות אותו. יש פה המון ירוקים, נבטים, נפתי חמניות, עשב חיטה קצת, שני חופנים, סלרי, עלי חסה, תפוח עץ. כל זה נכנס למכונת המיצים, סחטתי את זה, כבר שתיתי קצת מהכוס הימנית, אתם יכולים לראות. עוד רגע נשתה את זה 10 דקות לפני שהוויטמינים יתקלקלו לי פה. ועכשיו, כל בוקר מתחילים במיץ ירוק, אפשר לעשות עוד שתייה כזאתי. ולמה 2 כוסות? כי אם כבר עושים מיץ, אז יאללה תשתו 2, זה הרבה יותר משמעותי לגוף, מזין את הגוף, מאזן את ה-pH החומצי, עודף חומציות בגוף, מנטרל את זה, זה אנטי-אייג'ינג, עושה אור מדהים. המלפפונים פה שכחתי להגיד הם מדהימים, טובים לגמישות של האור. אז זהו, בואו, הווידאו הזה זה כדי לתת לכם השראה, לרוץ למטבח, ואם אין לכם מכונת מיצים, אז אפשר לעשות את זה במערבל מזון, חוץ מעשב חיטה כמובן, להכניס הכל למערבל מזון, אולי עם טיפה לימון ואלננה, וליצור סמוזי כזה, שייק, עם תפוח עץ גדול וקצת מים, והנה יש לכם את כל הירוקים. אז שיהיה הרבה בריאות ולהתראות בקרוב. ביי, זאת ליאורה.